איך קטה כזאת מתקבעת והופכת להיות קנון, משהו שאומרים ככה עושים, אוקיי? איפה הפרוטקט של קטה כזאת? אנחנו יכולים לצאת מכאן עם איזושהי גרסה של הקטה, אבל ייקח כמה עשרות שנים של עבודת קטות כדי שיהיה קנון. אוקיי? קנון שהוא בא מהחלטה הוא לא כל כך טוב. קנון שהוא בא מזה שהרבה אנשים עובדים הרבה זמן, הוא נהיה קנון, הוא מסורת. עכשיו, כל הקולוקוויום הזה הוא מתחת למטריה של שני ניגודים שהם התמצית של אקבן. מצד אחד, אקבן היום והאתר זה המקום שבו משקיעים הכי הרבה בשימור המסורת של בוג'ין קאן ובקנון אחיד, שממנו אפשר לצאת. זה מצד אחד. והמתח של הקוטב הזה הוא בדיוק בצד השני. אני רוצה לשמור על open end, אוקיי? בגלל שאני אוהב את ההתרגשות ואת הקרביות של נינג'יצו שהוא מתייחס כל הזמן למציאות. הקטה מסתיימת באוסוטו גרי. האוסוטו גרי זה בעצם אוסוטו גאקה, אבל בנינג'יצו הרבה טכניקות נכנסות מתחת למטריה אחת. אוקיי? ולא רק זה, אני תופס באסה גזומי. הידיים בתוך הפנים, או על הסנטר, או בתוך העיניים. אפשר פעם אחת לנסות את זה, ואחר כך אפשר לתפוס כאן. קוקישין הרבה פעמים תופסים או בנקודות תורפה או בדש שקרוב. אבל אפשר גם לתפוס בדש הרחוק. בוא נתחיל עם זה מאוד מאוד באיזי על הרצפה. פעם ראשונה באסה גזומי, להוריד בזהירות. זה הסוף של הקטה, ואנחנו נתקדם צ'יק צ'אק להתחלה שלה. יש לי כאן את האחיזה הזאת. זהו רגיאקו. אמנם גם זהו רגיאקו, אבל גם זהו רגיאקו. יש לי כאן את האחיזה הזאת, ואז אחרי שאני מפעיל לכאן לחץ, הופ, אני עובר לכאן. כרגיל, החוק הוא פשוט. עלית הנה להגיד משהו שלוש פעמים בשתיקה. אפשר לדבר שתי דקות, אבל בסוף שלוש פעמים שתיקה. בקטה, אחד הסיומות זה שהרגל הימנית שלו מאחורה. ולכן, מכאן, אני רץ לרגל הרחוקה. אנחנו רגילים לעשות אוסוטו גרי אחרי קוזושי. כאן לא, אוקיי? לרגל הרחוקה. אוקיי, ואיך אני מגיע לכאן? אני עומד כאן. הוא תוקף אותי במכה, אני נותן לו ג'ודניוקה וקומטה לתוך האסה גזומי בפנים. אז כמעט כל המכות כאן הם כאלו. להגיע לכאן, יש לי שתי אפשרויות. אחת, שתיים, שלוש. או אחת, שתיים, שלוש. וההבדל. אורגיאקו, ג'ודניוקה, קומטה. או. בסדר? ואז, אחת, ועכשיו האורגיאקו. חייב לרוץ אל הרגל הרחוקה. אבל הכל במחסה של מכות בפנים. עשיתי את שתי הווריאציות. היינו כאן.
והוא תקף. איך הגעתי לכאן? נלך עוד צעד אחד אחורה, בסדר? הייתי צריך לתפוס את היד הזאת. איך תפסתי את היד הזאת? הוא נתן לי מכה. כשהוא נתן לי מכה, יש לי שתי אפשרויות לתפוס את האורג יעקב. האפשרות שאנחנו מצאנו, עוד פעם אין קנון, זה להוריד כאן את היד למטה. ואז אני מתלבש לו על גב כף היד. אוקיי? אז זה... ואפילו עם רגל שמאל אחורה, שמאל אחורה, ועוד פעם. עכשיו, כשהדבר הזה קורה, ואני הולך קדימה, אני תוקף אותו עם יד לכאן. אני אחזור עוד פעם, הוא תקף אותי באגרוף שמאל, אני בולם, בו זמנית שאני בולם אני מנסה לתפוס אותו בפנים ומוריד לאורג יעקב. עכשיו תראו שההעדפה שלי זה לבוא הנה, אם תראו שההעדפה של צביקה, שהיא כנראה יותר מדויקת, זה לבוא הנה. בסדר? אבל בבקשה. אני תוקף באותה תנועה, והוא תוקף וצריך לבלום. תוקף וצריך לבדוק. יריב תוקף אותי בצקי. אני, בום, בתזמון בו זמני איתו, תוקף אותו עוד פעם, לפנים. למה העמידה שלי עכשיו לא ברורה? כי בתוך הקטה, איך שאנחנו מסיימים אותה, זה מתאים, זה עם רגל ימין קדימה. ואז כשהוא תוקף אותי, אני כבר מוכן. אבל אפשר להתחיל ככה. אחרי שנתתי לו בתוך הפנים, עם היד על הפנים, אני מסתובב, שנינו ציר אחד, ואני עושה אוצ'ימטה. בסדר? אני אעשה לך אוצ'ימטה אחת, ואז נעבור למוד הדין. אתם תרף תראו שצביקה אומר וצודק, גם יואב אומר וצודק, שכאן האוצ'ימטה היא כסח מטורף. אוצ'ימטה של נינג'יצו. אבל בגלל שאני רוצה לעשות קנון אחר, זה האמת, ואני עושה אוצ'ימטה יותר באיזי. הוא פשוט לוקח את הרגל שלו אחורה. יש מרחק והוא תוקף ובולם. ועוד פעם, בם, סוויש, ועוד פעם, עכשיו בואו נגיע להתחלה של הקאטה, התחלה שבמשך הרבה שנים הייתה בשבילי סימן שאלה, נדמה לי שעכשיו אני מבין לפחות צד אחד שלה. ההתחלה של הקאטה קובעת קצב מסוים, אוקיי? במקרה של רוב הקאטות בקוקי שינדן, הקצב הוא כזה. מיד אחרי זה מתחילה התפרעות. בין אם זה התפרעות של שתי תנועות, בין אם זה התפרעות כמו בקאטה הזאת של כמה התפרעויות. טה-טה-טה-טם, טה-טה-טה-טם, טה-טה-טה-טם. כל התפרעות כזאת נקראת בעברית סינקופה. באנגלית זה לא סינקופה, אלא סינקופיישן. תיקון של פרופסור ברגמן. הסינקופיישן האלה הם מאוד חשובים, בגלל שאחרת יוצא שאני עומד, וממצב אפס אני מתחיל איזה משהו. זאת הסיטואציה שחביבה על שיטות להגנה עצמית, בגלל שהיא מאוד נפוצה ברחוב. הסינקופציה, הסינקופה ברחוב, היא ממצב של כלום לתוך מצב של מכות. וגם בקרב, אני עומד ופתאום מפתיע.
אבל אם אנחנו נסתכל על אומנים גדולים של סינקופה, כמו רוג'ר מייווטר ג'וניור, האח הגדול של פלויד מייווטר ג'וניור, אז אנחנו נראה שהם יודעים בעל פה מאות רצפים עם הפרעות קצב. מאות. היכולת של לוחם זירה בדרגות גבוהות, ללא יוצא מהכלל, היא ידיעה בעל פה של הרבה הפרעות קצב. הפרעת הקצב של קוקישין, אוקיי, או הקצב שקובעים לפני זה, היא פחות מתאימה. אני אגיד לכם למה. יאללה, טוב. בסדר, תכף אנחנו נצטרך אותו. בוא שנייה בבקשה, רם, תודה. תורי, טוב שבאת. את הקטות בקוקישין מתחילים ככה. צקי, צקי. בעיטה, בעיטה. צקי. ועכשיו מתחיל כל הבלגן. אף אחד לא מתקיף כך. אף אחד. אז למרות שזה נחמד לקבוע ככה קצב, ניכנס מאחורי ההחלטה, אם מישהו החליט, זה לא תורה מסיני, ברוך הבא. מאחורי ההחלטה לעשות 1, 2, 3, 4. מישהו אמר, אני רוצה לקבוע קצב, הנה זה קצב טוב. תראו באיזו רמה גבוהה יותר מהרבה מקומות לחימה אחרים אנחנו נמצאים. אין כאן תרגיל. יש כאן תרחיש שלם, כשלפני התרחיש, אוקיי, אני קובע קצב ומיד מתחיל לשבור אותו. בהרבה שיטות אחרות, ממצב אפס, מגיע הסינקופה, ואז אני מתחיל לעשות. כאן לא. יש לי קצב, אני מתרגל אליו, ופתאום אני צריך לעשות את הסינקופה. אז ישבנו וחשבנו על כמה התחלות קצביות שמופיעות יותר ברמדורי. מהרבה סיבות שאפשר לדבר עליהן הרבה זמן, החלטתי בשבילי ובשביל הקבוצות שלי, זה לא מחייב אף אחד, שאני מתחיל בפודוקן, שיקן כן, אוקיי, עם צעד של צוקי, צעד שני בעיטה, ואחר כך התרגיל מתחיל. עכשיו, מי שהיה קוקולוקוויום השלישי ואילך, יודע את החשיבות הרבה שאני לפחות נותן לקצב בלימוד של השיטה שלנו. ואז אם הייתי צריך להגיד עוד פעם, מה עם שלבי הלמידה של הקאטות בשיטה שלנו? עוד פעם, זה ייחודי רק לסילבוס שתקמצו אסף, של תקמצו דן. זה הולך ככה. דבר ראשון, זה צריך להיות מדויק. בדיוק, צריך לעבור דרך כל השלבים המדויקים, ובסוף יש טכניקה מדויקת. יש הרבה מקומות שזה הסוף. באים, עושים טכניקה מדויקת וזהו. אבל כאן יש לנו רצפים. שני בני הזוג צריכים לעשות מדויק, ולעשות את הקצב טוב, שהקצב יישמע טוב. זה אומר שאם אני לא מבין את הקצב, או הדיוק שלי לא ברמה מספיק טובה, אני מעיט את הקצב, העיקר שאני אשמור על אותו קצב. טק, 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 טק. אחרי זה, אני מכניס מהירות, ובסוף אני מכניס כוח. והכל כמובן עם awareness, אחרת אי אפשר לעשות את הרצפים ההדדיים. אז סדר הלימוד בקאטה הוא דיוק של תנועה בודדת, קצב של כל התנועות יחד, מהירות, שזה אומר גוף משוחרר ולעבוד מהר יותר, ובסוף כוח. אם אני מכניס כאן בהתחלה כוח, נגיד אני יודע לעשות צקי מהר, אני אכניס כאן צקי מהר, והקצב שלי לא יצא טוב, אז זה לא טוב. אני קפצתי שלב בלימוד של הקאטה, ויש לי טעות. והטעות הזאת תתבטא בזה שאף פעם אני לא אבין קצב ושבירת קצב. עכשיו אחרי הזיבול שכל הזה, סליחה, נעשה את ההתחלה של הקאטה, ויוני יעזור לי. אנחנו כרגיל לוקחים טוב כדי להדגיש את העניין הזה, עבדנו כבר עם מטרונום, הכי טוב זה שיש מומחה קצב, ויוני הוא מומחה קצב, יש לנו עוד כמה כאלה, ואז הוא יכול לאט לאט לעשות, כי זה ביחד, okay? מטרונום זה פחות מתאים. אז יריב תוקף, פודו כן, וצקי, זה מחייב אותי מיד לשמור מרחק אחר, ובעיטה, וצקי, ועכשיו אני נכנס ל... ואז הוא תוקף. כאן. טיק-טק. רק את ההתחלה, זה מה שאנחנו עושים עכשיו, רק את ההתחלה, ואז אני מוסר את העניינים לצביקה.
ננסה עכשיו לאט, לאט, לאט. הרבה טייקים עד שזה יצא. לא, אתה מאחר עליו. נכון? מאחר. נעשה עוד פעם. אתה רואה איזה קשה לתפוס את הסינקופה הזו? אפילו לא חייבים. כפי כשההתחלה היא... ואנחנו תרב נעשה כולנו ביחד עם הטוף. לא כל האימון, אבל לפחות באיזושהי התחלה. אז לגבי ההתחלה אין לנו בעיה. הבעיה זה מהי הסינקופה של הכניסה. אז אפשר לעשות אותה ככה. בהתחלה אותו דבר, הכל. תשמעו, תופף כמה פעמות לפני זה, ונכנסים ברביעי, נכון? חמישי. אחד, שתיים, שלוש. ארבע, חמש נכנסים. טבעי. טבעי לאנשים שהם לא אשכנזים. בכוונה, אני רק רוצה להראות איך נראה אותו קצב. הכל, גם האוצ'ימטה. אוקיי? אז זה די ברור שאי אפשר לעשות ככה כלום, אלא אם הוא ואני מסומנים קשה. עכשיו בואו ננסה לעשות את הסינקופה. כאילו אני אכנס בפעם אחת. יאללה. יוני מתופף לנו. יוני בן דור, להקת תופים. זה מה שנעשה זה עם כניסה אחת. קודם כל, לעשות מעין פיינטיונינג. עכשיו, פיינטיונינג, אני אנסה להסביר אותו במה שנראה לי, ואני מדגיש שזה המחשבות שלי בעניין הזה. בחשיבה הטקטית של הקאטה, לקאטה זה יש מטרה. בסדר? אנחנו תמיד צריכים לחשוב מה המטרה, למה אנחנו עושים את התנועות הספציפיות האלה. אז בואו נתחיל עם המקטע הראשון. המקטע הראשון זה בעצם הכניסה לאוצ'ימטה. אנחנו נתחיל עם הפתיח של זה, כמו שיוסי הראה. עושה את זה לאט. זה חשוב. זה נותן לי פאוזה, כלשהי, שתאפשר לי להיכנס לאוצ'ימטה. אפשר להיכנס לאוצ'ימטה ברצף? זה נורא קשה. קאטה, מסייעת לנו. אנחנו עושים את זה. עכשיו תחשבו רגע, בתור מי שמקבל את זה לפנים, זה מקפיא לחלקיק שנייה. זה בדיוק מה שאני צריך. אוקיי? הדבר השני, זה האוצ'ימטה. מה שאני מציע לכם לעשות, או לנסות, זה האוצ'ימטה של נינג'יצו. בסדר? איך נגדיר את זה? היא לא פוליטיקלי קורקט. אוקיי? מה שאני עושה,
הפצקי האחרון, שעשיתי מכאן, כשנכנסתי, אני לא נכנס פה ולהמיס אותו, אני בעצם קופץ ודוחף את הבועט בו בצורה הזו, לא משנה מה אני לוקח בדרך, אם זה פוגע, נגמר. אוקיי? הנקודה השלישית, לפני שתעברו לתרגל, זה איך אני נכנס. אני מזכיר, זה קטע של סינקופה. ולכן, כשאני נכנס, אני נכנס בקפיצה. בסדר, אני אנסה לעשות את זה בקצב שהוא שונה מהצקי, צקי, בעיטה. אוקיי. נתחלה. אני לא יודע, עוד לא הבנתי מי עושה בדיוק למה הרצף בהתחלה קצת שונה, אני אראה רק קצת הפרשנות שלי לקטע, מההתחלה ועד הסוף. אז אני אגיד על זה כמה מילים אולי. בואו נעשה את כל הקטע. אני חושב שהדבר העיקרי שאני פירשתי זה הסבקי. אני חושב שהכניסה הזאת על הרגל, אם היא לא ביוקו ארוכי, אם היא רק בחמישי ושישי, הטווח קצת גדול מדי בשביל האוצ'ימטה לדעתי. אז אם הוא נותן את הביתה האחרונה, רק את הביתה האחרונה, הטווח צריך להיות לדעתי קצת יותר קרוב בשביל שההמשך ימשיך כמו בקאטה. אם אני על הביתה האחרונה, באלכסון לאחור, זה פשוט טווח קצת יותר מדי גדול. אז אם הוא עושה את הצקי האחרון, אז אני במצב הזה, הוא תוקף צקי, נכנס ביוקו ארוכי. אני רק מכין, אני לא בטוח שהמשורר התכוון לממש אוצ'ימטה, להיכנס לטווח, אלא להיכנס אולי עם דקן, אולי רק לעשות את היוקו ארוכי ולצאת משם. אוקיי, לפתוח את הטווח בזמן. אוקיי, אז כאילו אני הולך לכיוון של ההתקפה ויוצא. אוקיי, אז זה נראה ככה. אחד, שתיים, ואז אני נכנס עליו. אוקיי, אז הסבקי ברגליים לדעתי. שתיים, ואז הוא בולם. ההמשך כאן, לא התאמנתי על זה. כל כך אני מודה. אני חושב שדווקא כאן, מכיוון שהטווח הזה הוא של אחיזה ומכות, הדבר הסביר ברגע שיש לי אחיזה זה קצת להתרחק. אם יש לי כבר את האחיזה, להתרחק. ואז אני מזמין התקפה נוספת. אוקיי? אז תודה, בוא נעשה מההתחלה. פעם אחרונה. אני רק רוצה להגיד, אל תפסיקו לצלם. בוא נעביר את המיקרופון. פשוט לטובת הווידאו. וואן. לטובת הוידאו, כי בקולוקוויום האחרון שצולם באוגוסט צפו 14,000 איש, 1,700 ומשהו צפו בכל ה-23 דקות, רובם לא מהארץ. מהארץ צפו בממוצע 11.5 דקות. יש צקי, צקי ובעיטה.
אני לא מצאתי אחרי הרבה חיפושים. אני מבין את הקטע שבעיתות אפשר לטפל בשתי צורות. אם הוא נותן לי בעיתה, אני יכול לפתוח מרחק, או שאם הוא נותן לי בעיתה, אני יכול לסגור מרחק, סליחה. אבל לעצור את הבעיתה, והפנים שלי פתוחות, אני עוד לא הבנתי למה זה. זה מופיע בהרבה קאטות של קוקישין, ולכן שיניתי את זה. אוקיי? ועוד פעם, הסיבה שאני לא מוכן לעשות סקי, לעצור את הבעיתה ולעצור את הבעיתה, זה פשוט בגלל ש... לא רק שאני בתוך הטווח שלו, אני בתוך הטווח שלו עם הידיים למטה. אז כל עוד אני לא מבין את זה, מאוד קשה לי לעשות את זה, ולכן הוצאתי את זה. אבל הגרסה שאסי עשה, זה הפרוטקט של הקאטה. אוקיי? חוץ מאיך שאסי חשב שצריך לעשות האוצ'ימטה, זה כבר לא הפרוטקט של הקאטה. זה איך שאסי חשב, וזה מגניב. דבר אחד ש... מעסיק אותי תמיד כשאני עובד עם דקנים והטלות, זה שאני לוקח בחשבון שהדקן אמור לשמש לי כקוזושי, כהוצאה משיווי המשקל, של הערים שיעזור לי עם המשך של ההטלה. אז אני רק אדגים מה שאני מתכוון, תבוא עם היד הזו, כן. נכנסתי, עשיתי את הדבר הזה, וקצת מרחיק את הראש שלו לאחור, ואז אני יכול להמשיך לאחיזה בעצם, שמסייעת לי להביא את הראש שלו לפה, ואז לסיים את זה. בעצם הבאתי את משקל הגוף שלו מעל הרגל שנשארת על הקרקע, הרבה פחות על הרגל השנייה, זה מקל לי את העבודה. אחת, נתתי, עובר אצבע בעין, אצבעות מאחורי האוזן כדי לתת קונטרה, ולוקח. בעצם זה יכול לסיים את זה כשהרעצו. כמובן שהרגל משתתף. טוב. בוא נמשיך. בסדר, אני אחלק. תקעת לי מקטעים, למרות שכמובן למטרה בסוף, לעשות אותה באיזשהו רצף. המקטע הראשון, כמו שאמרנו, זה עוד שימט. הצלחתי, נגמר. נקודת יציאה, כמו שקראנו לזה. מה קורה אם לא הצלחת? בוא נתחיל רק עם הצקי האחרון. לא הצלחת. עכשיו, פה יכולות להיות בעצם שתי אפשרות. אפשרות אחת, כשאני נכנס לאוצ'ימטה, הוא פה לידי. מכאן, אנחנו ממשיכים עם הקאטה. מרגע לפני שאנחנו ממשיכים עם הקאטה, אני רוצה לדבר על מה קורה אם כאשר הוא מתחמק, פשוט מאוד פעלה. כשאני נכנס לאוצ'ימטה, תראו, זה די מפחיד. מישהו נכנס עליך, זה מורה מפחיד. אז יש שתי אפשרויות. אם האוקיי הוא מאוד מאוד טוב, הוא יעשה את ההתחמקות של הקאט, כי אני נמצא יותר קרוב, אני בפוזיציה לעשות דברים יותר טובים. אבל אם הוא פחות טוב, הוא מתרחק מאוד מאוד מאוד. יש לי עצב. זה אני מזכיר לכם, ציון בקולוקיום 4, שיפוסי, כן? מגריב. הוא מתרומם, הוא נכנס, עושה את זה. ולכן, אני רוצה שתחשבו רגע על הסיטואציה של מה קורה כאשר האוצ'ימטה לא עובד. אופציה אחת, שהוא מאוד מאוד מתרחק ממני, בגלל זה אגב, אני אישית מאוד מאוד אוהב, ניתן את האחיזה פה. כי זה נותן לי פוזישן טוב מאוד, במקרה הוא באמת מתרחק. אז דבר אחד, תנסו לעבוד על מצב שבו, סקי אחרון, הוא מתרחק לו. חבר אותנו למה שעשינו בו, זה לא קבועים הקודם. נעשה את זה.
מרביץ לו ואז אני מרכך אותו קצת ואז אני נכנס. אבל עוד דרך זה כשהוא מתחמק ממני, כן, תיקח את הרגל הזה. אז אני מראש כבר נכנס, לא עם רגל ישרה, אלא אני עושה הוק ככה, אני מרכך ותופס אותו. ואז יכול שאני צריך לקפוץ אותו קצת, או אפילו ליפול איתו, אני עושה קצת פחות דקי, אבל עדיין. ואז גם על מישהו גבוה. תנסה לקחת את הרגל, בוא נראה כמה אתה רגל, בוא נראה. בסדר? בוא נעשה עכשיו... עם הצקי האחרון. בוס. עברנו את האוצ'ימאטה. היא לא הצליחה. זה בעצם מה שקורה, היא לא הצליחה לי. עסקי אחרון. באתי, נכנסתי, הוא טוב, הוא הצליח להתחמק. מה קורה לי פה? תראו, אפשר לעשות כל מיני דברים. כן, אנחנו נמצאים פה, אבל אין לי יתרון מובנה. אין לי יתרון עליו. הוא יכול לעשות כל מיני דברים. אם אני אנסה להתעקש לפה, ללכת לפה, הוא תופס לי את הגב, לא טוב לי. ולכן הפתרון של הקאטה הזו הוא פשוט לשנות את המיקום שלי מהר. ושוב, בסינקופה. נכנסתי לפה, עשיתי את זה, באתי לכאן. אני בעצם, מהמצב הזה שאני מנסה להיכנס לאוצ'ימאטה, אני יוצא לכאן. זה כמעט לא משנה לי אם הוא יצא עם אגרוף או לא. אם הוא בא עם אגרוף כי הוא טוב. בסדר, קאטה מניחה יריב טוב. אז אם הוא בא עם אגרוף, חסמתי אותו. אם הוא לא בא עם אגרוף, לא נורא. גם בסדר, אני אתפוס את זה. ולכן פה, זה אחד הדברים שמאפיינים מאוד את הקאטה הזו, זה שינוי הכיוון הראשון שיש בקאטה, ויש הרבה. והקאטה הזו כל הזמן עוברת ממקום אחד למקום שני. וכאן, לא הצליח, אני עובר. כי אני, נקודת המוצא שלי שהוא טוב, שהוא יתקיף אותי מיד, כי לא הצלחתי עם האוצ'ימאטה, והוא לא פרייר. הוא ישר יעלה עליי. אני לא רוצה לתת לו את הגב שלי, ואני, בגלל המרחק, תראו, אין זמן להתחיל לשים לב, מגרופים, אני אחטוף. אני לא רוצה את זה. ולכן, מכאן, ברגע שהייתי פה, ישר אני בא לכאן. אוקיי? בגלל שהוא טוב, הוא בולם. עכשיו, אם לא, כמו שאמרתי, נקודת יציאה. הייתי כאן, באתי לכאן, לא קרה כלום, נמשכתי, נגמרה כאן. עברנו לשלב הבא. אז עכשיו מה שאנחנו נעשה,
עושה תצקיע אחרון, נכנס לאוצ'ימטה, ואתה תוקף אותי. אם אני לא נכנס מיד, זה היה נכנס. אין לי זמן להסתכל, אני חייב להיכנס מיד. תעבדו על זה. כן. דבר ראשון, אני מסכים. אני צביקה, ההערה שלי לדבר הזה, ניסיתי לתרגל את הקאטה הרבה. גם באוויר, גם מול בן זוג, והדבר העיקרי שהרגשתי ברנדורי אחרי שתרגלתי את זה הרבה, זה שנוח לי יותר בין הידיים שלו. כאילו, מה שיוסי אמר קודם, שאם הבנתי נכון, על הרגליים, שהידיים שלי נמוכות ואני בטווח כזה שאפשר להרביץ עם ידיים, הבנתי? נכון? כן. שזה כאילו מקום מסוכן להיות בו, אני קצת מסתכן שם, כדי שאני אוכל לעשות דברים, כי חלק גדול מהקאטות בנינג'יצו קורות בין הידיים של בן הזוג, אוקיי? באגרוף הרבה פעמים, לא כל הזמן, אבל הרבה פעמים שהוא נותן לי ג'אב, אני יוצא, או שאני עושה סליפ למקום הנוח לי, לגב שלו, לאיפה שקשה לו לתקוף, אוקיי? ובנינג'יצו הרבה מהקאטות קורות בין הידיים, אני כאילו נכנס בתוך הידיים וכל הזמן אני עובד שם באמצע, כדי שאני אוכל לשלוט בטווח, שאני אוכל להחליט מתי אני יוצא החוצה, כמו שבקטה יש קטע שאני תופס, ואז הוא תוקף, אני מחליט שאני פותח את המרחק, okay? ומתי אני מחליט לסגור את המרחק, אליו. Okay? אני יכול לשלוט בטווח יותר טוב, אם נוח לי, בין הידיים. וברנדורי, אחרי שתרגלתי הרבה את הקטה, פתאום אני עומד מול בן זוג, וקצת יותר נוח לי שם. Okay? אני חוטף, okay? לפעמים. אבל קצת יותר נוח לי לזוז בין הידיים שלו, ומה שצביקה אמר, אני מאוד מסכים עם זה, אני מתחיל למקום, וכשהוא תוקף, אני כבר... יש לי איזשהו רצף הגיוני להמשיך בין הידיים. Okay? כי אם אני נשאר פה באוצ'ימטה, באמת, אני סיכוי טוב שאני אכתוף פצצה, בטח בטווח הזה, אם אני לא מצמצם מאוד לאחיזה. Okay? אז זה הרגשתי מאוד. דבר שני, שאני לא כל כך מסכים, אני לא בטוח שזה קאטה שנועדה מול אוקה טוב. Okay? כי... יצא לי הרבה להסתכל עכשיו על רנדורי, כל הזמן, זו העבודה שלי להסתכל על רנדורי של אנשים מתחילים לגמרי. הגיעו לקורס, היום הראשון, שני שלהם הם עושים רנדורי. וזה הרבה נראה כמו הקאטה הזאת, אוקיי? הוא נותן מכה, בולם, אז הוא נותן מכה, אני בולם, ועובדים ככה בין הידיים, באיזשהו בלגן כזה בין הידיים, כי יריב מיומן הרבה פעמים יוצא מחוץ לידיים, אוקיי? ויריב לא מיומן, עומד כל הזמן בתוך הטווח וחוטף. Okay. ואז אני מסתכל ואני רואה שזה מכה אחרי מכה לא ברורות, והוא בולם, נניח, ואז אני בולם, וכל הזמן בין הידיים. Okay. אז אני אעשה רגע את הקאטה, כי אין לי כל כך מה להגיב את זה, איזה את הקאטה. נמשיך עם הרצף של הקאט. תסקי אחרון. בת, שיבטה, נכנסתי ישר. הוא בולם, תבלום עכשיו. אוקיי? איפה אני נמצא? אני שוב קרוב. כאן יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת שאנחנו ממשיכים במערבולת הזאת. לכאוס הזה של אחד על השני. אבל שוב, אין לי יתרון מובנה. אין לי יתרון מובנה. במיוחד אגב על מישהו שיש ביני לבינו פערי גודל. ולכן, הדבר הבא שאני עושה, שאסי אמר קודם, אני פשוט משנה את המרחב. שיניתי את המרחב. פה אנחנו כבר לא באותו מקום. אנחנו כבר לא נמצאים במערבולת הזאת. זה נותן לי זמן. מרחק, כן? במקרה הזה, שווה זמן.
עכשיו, שימו לב לאחיזה שלי. אני, בניגוד ליוסי, לא עושה את זה. אני מבחינתי, אני חושב, שברגע שהייתי כאן, אני רוצה, כמו שאמרתי, לנתק את המרחק כמה שיותר מהר, ולהגיע למצב שבו גם יש לי איזשהו צפי מאיפה תבוא ההתקפה הבאה שלו. ולכן אני מנסה לסנדל אותו לכיוון אחד, ולעשות את זה. מכאן יותר טבעי לו בסוף לצאת עם האגרוף הזה. אוקיי? נקודה מאוד מאוד חשובה פה, זה, כמו שאמרתי, יש פה איזשהו רצף שמאוד חשוב לשמור עליו גם במחשבה. כשאני נכנס לאוצ'ימטה, לא הלך, ישר אני יוצא, ומכאן, עוד פעם, אני ישר יוצא, אבל הפעם משנה את המרחק. אני לא סוגר את המרחק, אני משנה את המרחק. וזה הקטע הזו גם מורכבת, כי בעצם יש בה שינויי מרחק, כמה פעמים, שינויי קצב, בגלל זה היא כל כך מורכבת. ופה אחת הנקודות באמת החשובות בעיניי, זה הנקודה הזו שבו אני משנה את המרחק. ומה שאנחנו נעשה מכאן עוד פעם, את הרצף של הקטע עד הנקודה הזו שבה שיניתי את המרחק. שלוש פעמים. אוקיי, בבקשה. אני רוצה רגע להראות משהו, מבחינתי, מה ש... אני ואלעד בעצם עבדנו על הקטע. מה שהבנו בעצם, אחת המכות, רגע, אחרי שנכנסתי, ועוד שימטה, כאן, מבחינתי, אם אני נכנס בתוך המכה שלו, הוא לא יספיק לבלום אותי בכלל, כי הוא בכלל בקטע שהוא רוצה לתת לי גרוף. אנחנו עשינו משהו אחר. אני בולם, ואז אני נכנס, זה בעצם בולם אותי. ואז אני לוקח אותה שם. דבר שני, אני רוצה שכל מכה תהיה מכה. זאת אומרת, אם כל מכה נראית ככה, אז מבחינתי, כאילו, אין לי טווח בכלל. אני לא יכול לתרגל את הטווח שהוא מבחינתי הפרוטקט של הקטה. אז בעצם הוא רוצה, אני ממש לפגוע לי בכל מכה. אני נכנס, וגם פה הוא ממש רוצה לפגוע בי, זה יוצא החוצה. רק אני נכנס, זה בולם, אני לוקח, יוצא מהטווח שלי. זמננו מתקצר, אנחנו בכל זאת רוצים בסוף להגיע למצב שאנחנו מבצעים באופן מלא את הקאט. אז נמשיך, שוב, תקי ראשון, אנחנו עושים את כל הרצף הסינקופלי. יצאתי, אוקיי? עכשיו בואו נחשוב רגע על הסיטואציה הזאת. כמו שאמרתי, אני מנסה לסנדל אותו שהוא יתקוף אותי משם. עכשיו איך אני עושה את זה? קודם כל, ופה אני מסכים עם אסי, אני לא מרים את היד לפנים. אני לא כאן, כי אם אני כאן, הוא לא התקופתי לפעמים. למה שהתקופתי לפעמים? אני מזמין אותו. וכמו שאמרתי, בגלל שיש לי מרחק, אני יכול להרשות לעצמי לא לשמור על הפנים. כי המרחק נותן לי יותר זמן. עכשיו הוא בא עם האגרוף. ויש לי זמן לבלום. עכשיו הבלימה כאן, היא בלימה שהיא מאוד קרובה עליו, ואני מנצל את זה. אני מנצל את זה כי אני ישר בעצם נכנס לו לפנים. אני בעצם לא נותן לו איזושהי הזדמנות לבלום את המכה הזו. וזה נובע שוב משינויי המרחק. היינו רחוקים, הוא סגר עכשיו את המרחק. כמו שאני רוצה. תסגור את המרחק, ואני כבר עליך.
אני אפילו עוד יותר מתקרב, כי זה יום אחרי זה יעזור לי לסיום של הקאטה. כמובן, ושוב, נקודת יציאה. הוא כל כך היה המום מהמכה שעשיתי לו, אני לא חייב להמשיך לכיוון השני, ואני יכול להמשיך לאיזשהו משהו אחר, אבל אנחנו בכל זאת נמשיך עם הקאטה, ולכן... מכאן אני משנה עוד פעם את הכיוון. בעניין הזה של הטווח, מה שאמרת על ההגנה זה נכון, הוא לא יתקוף. אני חושב שכמו הגנה, אם אני פותח ממש הרבה את המרחק, הוא גם לא יתקוף. כי אז אני, זה כמו הגנה, כן, אם אני עושה הרבה. אני מסכים, אבל אני לא יכול לפתוח יותר מדי, כי בסוף יש את המרחק של היד שלו. כן. עוד בסוף יש לי איזשהו פיקס, שמעבר לו, אני לא יכול באמת להתרחק. לא, אז אני מסכים עם זה. זה לדעתי כבר הפוך מדי, לא בטוח לתקוף. אני חושב שהטווח הוא דווקא לשמור את המתח הזה. כאילו זה מה שלדעתי התכוונת, לשמור את המתח הזה, שאני בטווח בפנים, ואז תוקף. ואז אני עושה משהו. כי אם אני פותח מרחקים, קודם אתה עשית את הסוף של הקאטה ככה. נכון? ואז זה מרחק שהוא לא יתקוף. אני ממשיך עם משהו אחר פה. אז אני אומר, זה נניח, נקודת יציאה של הקאטה, להגיד אוקיי, כאן לא הולך לי, אני פותח מרחק בשביל משהו אחר, או בשביל בדחלה לפתוח את המרחק. אם אני רוצה לעשות משהו, לאוסוטו גארי או לאוצ'י מטה, אני צריך לשמור את המתח הזה בטווח. וזה כאילו מה שאמרתי קודם על להרגיש נוח קצת בין הידיים, בטווחים שהם לא... פעם, אני חשבתי, פעם על נינג'יצו, שנינג'יצו זה רק כאלה, אבל נינג'יצו זה להיות רחוק, ולהיות קרוב, ולהיות ממש קרוב, מתי שאני רוצה. כן, אני לא באמת, לא חולק עליך. כמה שאתה אומר, זה יותר הכניסה למטה, משאירה אותי בטווח שהוא מספיק קרוב להמשך עבודה. אני חושב ששניהם, גם זה וגם זה, זה טווח מתאים. ברגע שאני ממש עושה כזה, אני לא בטוח. יכול להיות. יכול להיות, אני... שוב, זה בסדר, שאנחנו מדברים ככה. אני מסכים שזה גם נקודת יציאה, זאת אומרת, בהחלט יכול להיות מצב שבו אם אני כאן והוא לא תוקף, אז יכול להיות שאני לא עושה את זה. אני, בגלל שיש לי יד, במקרה הזה, אז אני כבר אלך על היד, אני אכנס מפה, יכול להיות. אבל מה שמאפשר לי את הנקודת יציאה הזו, לדעתי זה המרחק. עכשיו, זה נכון שיש פה איזשהו קטע עדין, פה אני מסכים איתך. זאת אומרת, אם אני קרוב מדי, אז תשמע, אני לא אספיק להתגונן. אם אני רחוק מדי, יכול להיות... ופה אני באמת, לעניות דעתי, העובדה שיש לי את היד שלו, זה משריין לי איזשהו מרחק, כמה אני יכול להתרחק פה, כן? פה זה כבר גם לא אפקטיבי לי לתפוס אותו בצורה הזו. ולכן, כאן, עדיין, נוח לו, זה טווח של קרוס. זה נראה לי טווח... זה טווח של קרוס. אם תסתכל על מי ועדר... זה נראה לי טווח מובד. אין בעיה. אם תסתכל על מי ועדר, הוא עובד אפילו מפה קרוס. כן. ואז במצב הזה, ברגע שהוא בא עם הקרוס, ואני... קרוס זה דבר מסוכן בסופו של דבר, פה אני נכנס. פה כבר אני ממשיך לדבר הזה. מתייחסות למה שאסי אמר, אני רוצה להישאר בתוך הטווח, אני כל כך מסכים, כי אני חושב שזה טווח קרוב מדי לקרוס. מישהו שהוא מתאגרף, הוא פשוט יתפוס אותי. ואפשר לראות שפלוי מיוודר נותן גם קרוס מפה. הוא פשוט ממש שולח את כל הגוף שלו קדימה. לכן גם זה טווח טוב של קרוס. אם אני עומד פה, אין לי סיכוי לבלום את זה. סיכוי קטן מאוד. בגלל שבקטה הזאת יש הרבה אלמנטים של לזוז מצד לצד, ולבלום הרבה ולהתקיף הרבה. בגלל שהיד שלי ביד שמאל היא פצועה, יש לי איזה נכות קטנה, אני לא יכול באמת להתקיף המון. היא מתעייפת מהר מאוד ואין לה כוח בעצם. אז בקטה הזאת, מה שאני עושה כשאני יוצא, ואני מחכה לאגרוף שלו בעצם, אני נח. הייתי בתוך הכברת הזאת של המכות, בלימות, זוזה מצד לצד, ועכשיו אני נח. ברגע שהוא מתקיף, אני ארד ויעיף אותו. כי בעצם אני לא משתמש ביד שמאל. היינו פה.
וכך אני בעצם מייצר לי טכניקה אפילו קרבית. או אחיזה, לא כזאת חזקה, כמו שאסי אמר. אנחנו נחזור למכות, לשחרר את היד ונחזור לזה. אני לא רוצה לחזור לזה, אני נמצא בצווח שדיברנו עליו, ועכשיו שאני מספיק קרוב לקבל את האגרוף שלו, אני אעלם לו. הכניסה הזאת ריאלית למקום שהוא לא מזרון? כאילו, הכניסה הזאת על הברכיים? כן, ניסינו את זה גם בחצץ, כואב בברכיים, כואב מאוד, אבל זה עובד, ניסינו על דשא, בגן הורדים, ניסיתי על כביש, ליד טדי, לא עובד. זכוכיות. אתה לא חד לרדת לשתי המלכיים. כן, לא חד לרדת, יכול לרדת על... בצורה הזו, ואז... אבל... פחות. בואו נעשה את זה אחד... קצצה. פשוט נעלם. עכשיו, זה בדיוק הדברים האלה. אני נעלם לפני הגרוף. עכשיו, אם הוא יותר מהר ממני, אז יצא מלוכלך, אבל זה יצא. תודה רבה. פוס. יש פה תנועות מאוד יפות וגדולות וקטנות ומגוון מאוד גדול. וזו שפה עשירה. יוסי פעם, לפני הרבה שנים, ישבה את מה שאנחנו עושים, זה סוג של שפה, נמשך של שפה ושפה. וזה... יש את התוכנות האלה בטלפון, שאתה מקליט מילה ואז הוא מקליט לך את המילת המשך, נכון? אם אני אומר את המילה בדרך, בדרך. אז איזה מילה אתם חושבים? יש בדרך האל, בדרך כלל, בדרך המשי. אז עכשיו, אם מישהו תופס אותי, או לא משנה, אז אני ישר אני שם עליו יד, זה המילה הראשונה שלי. שמופיע לי ככה בתוכנה הזאת. אבל יש עוד מלא דברים שאפשר לעשות. אותו דבר בתוך הקאטה הזאת, יש לנו, זה מראה לנו מגוון, זה מה שהקאטה, ככה אני רואה את זה, בא ללמד אותי, שיש לי מלא דברים לעשות. אם אני נמצא בתוך הלב של הקאטה, כמו שאני רואה אותה, שזה המרכז הזה, של, קוראים זה ביפנית חרקה, שאנחנו פה בתוך הידיים, ובלחימה הלא מסודרת הזאת, אז... אני יכול, בוא נעשה, אנחנו הופכים את זה לסוג של דריל, אוקיי? אני מתקיף אותו בקרוס, והוא מתקיף אותי בקרוס. ואני כל פעם, אני יכול לעשות משהו אחר. אוקיי, בוא נתחיל. אנחנו יכולים לפגוע, אוקיי? ואנחנו יכולים להיכנס. ואנחנו עכשיו יכולים להכניס את הקאטה לתוך זה. למשל, אני נותן קרוס, הוא נכנס לאוצ'ימטה. אוקיי, ואנחנו הופכים את זה לסוג של רנדורי. תן לי קרוס, אוקיי, הופ. ונותן לך קרוס. רוצה לי משהו אחר בכלל, זה מה שזה רוצה. וככה אנחנו הופכים, לפי הפירמידה המתודית, את התנועות המאוד מאוד מדויקות, וכל אחד יודע בדיוק את הקטע שלו, הופכים את זה למשהו קצת יותר חי, וזה גילו המשך. זה מאוד מעניין, כי באמת אסי דיבר על זה, שזה נכנס לתוך הרנדורי, אבל זה אחרי הרבה מאוד שנים. של תנועות ישרות כאלה. אז זה מה שמתווך בין רנדורי חופשי לגמרי לבין הקאטות עם הקווים הישרים והתנועות הידועות מראש, זה זה. רנדורי פשוט. אני מתקיף, הוא מתקיף. אני מתקיף, הוא מתקיף. זה יכול להיות זה, זה יכול להיות משהו אחר. תודה רבה. זה בדיוק האימון של כל השבוע, שמה שעשינו אתמול, נכון? אני כבר אגיד לך כמה מחשבות על זה, כי בוא נעשה. רק את זה. דבר ראשון, מכה, ואז טווחים, לסגור, וזה בסיס כזה. אוקיי? ואז ראיתי שאחרי, מהר מאוד, שאני עושה רק את זה, אנחנו מתחילים לוותר אחד לשני, אל תזוז רגע יד. אנחנו מתחילים לוותר אחד לשני, והוא כבר נותן לכאן, ואני נותן לכאן, תעשה... אוקיי, יש כזה ויתור כזה שאני כבר... ומהר מאוד גם הטווח לא טוב וגם הזה. אז אמרנו בואו נכניס אלמנט גם של ללמוד ריכוז, כי אני משנה כאן את התנועה, וגם של... ואז פתרון פשוט, סוטו, ג'וד. בגלל שהוא לא יודע אם אני אעשה סוטו, או אוצ'י ג'ודן,
אוקיי. אז הוא קודם נותן לי לפנים. ומכאן חשבנו לעשות את כל הכניסות. מה שנעשה עכשיו זה הסוף. לעשות את כל הקאטה. עכשיו, מה שצריך לשים לב, זה, דיברנו על זה בסגמנטים השונים של, שעבדנו עליהם. אחד, פירמידה מתודית, דיוק. צריכים לעשות את זה בצורה מדויקת. הדבר השני, לשים לב למרחקים, זה חלק מהדיוק. כמו שאמרנו, אנחנו כל הזמן משנים פה את המרחק. הדבר השלישי, וזה השלב היותר גבוה של העבודה, קצב. ואני לא, אני אומר קצב, זה לא מהירות. אני יכול לעשות את אותו קצב במהירויות שונות. ופה, הקצב הוא מאוד מאוד חשוב. למה? כי בסופו של דבר, כשאני משנה את המקצבים, יש יותר סיכוי שהתגובה של האוקי שלי תהיה מציאותית, ושהעבודה שלי תהיה בעלת איזושהי ישימות קרבית. אז בואו נתחיל, כולל ההתחלה, עם הקרוס. שימו לב מה עשיתי פה. התחלה עשיתי את הקאטה יותר לאט, אבל המקצב נשאר זהה. כשאני נכנס בסוף, אני לא עושה את זה. 1, 2, 3. יצאתי, נכנס מיד, עובר מיד. הקצב שלי הוא שונה. אני יכול לעשות את זה במהירויות שונות, אבל הקצב הוא שונה. הטיפ שיש לי לכם, זה שכשעובדים על הקאטה, תראו, זה מאוד קשה לזכור רצף כזה. אז אם לא מצליחים, פתאום נתקעים במעבר, רגע, מה אני אמור לעשות עכשיו? זאת אומרת שאתם עובדים מהר מדי. תשמרו על הקצב, אבל תשנו את המהירות, תורידו אותה. בסדר? ובסוף, אחרי שעובדים מספיק, אפשר להגיע למצב שעושים את זה במהירות גבוהה. כמו שעשיתי עכשיו. זה כמו שאנחנו רואים, מקולוקוויום לקולוקוויום. כמה אנשים צריכים לשבת כאן? אם יהיו קולוקוויום מאוד מוצלחים, אז אולי כולכם תשבו כאן, ואני אשב שם. אוקיי? אבל רציתי להגיד לכם, איזה כיף זה, יום שישי, לבוא ולשמוע אנשים מדקלמים שירה עם חצאית. פוס. ניסית להתחיל מה? יוסי, לא. פשוט כאן קצת שיהיה את ה...
יש לנו את הקאטה.